משחק הרביעי בסדרת חצי הגמר, 2-1 לחיפה, לקהל הזה שמגיע בהמוניו ורוצה לסגור סיפור כבר הערב, קל זה בטח לא יהיה לה. ירושלים תנסה להיות השלישית שחוזרת מ-0-2 ל-3-2. הכדור אצל דון דסמית, משאיר את רודריק פנוי לשלושה וזה נכנס טוב. גם חיפה עולה על הלוח. דנקן לוקח עכשיו את רנדל עד הסוף, יש לו נקודות וילך לזרוק. דסמית מוציא קדימה עכשיו, שלושה לבנים, יבזורי לפומפה שלו, אלא מה? בצד השני, דון דסמית, הנה זה בא. קל לשחק ברבע, זה רע מאוד. רייט, הנה השלשות שאפיינו אותו לאורך כל העונה. רודריק בתוך הצבע, נחסם שם על ידי דנקן, נקודות לאני שילך לקו העונשין. ארבעה פאולים קבוצתיים לחיפה והוא ממשיך לראות מבחוץ. בן רייס עושה את הדבר הנכון, מזהה את התעלה, יוצאת מן הכלל רנדל, תראה באיזה קלות הוא מגיע לסל. פסק זמן, גרינברג, זה כבר 8 הפרש. אם לא רנדל כותף את הכדור הזה ומוציא קדימה את הלבנים, יבזורי לרודריק, יופי להנינג ופוף, עוד מתפרצת ועוד צהל קל בתוך הצבע, ו4 דקות של משחק כמעט. רנדל, יופי להנינג, בית ספר של כדורסל בדקות האחרונות. מה זה בית ספר? איזה שליטה בריבה, עוד ראית? רוט מרים את הראש, יופי להנינג. שוב ירידה להגנה. להגנה של ירושלים לא קיימת. אין ירידה, אין ירידה. עוד צהל קל, תרשום. מה זה תרשום? היילייט. 3-0 כמעט. פשוט לא יאומן. אני לא זוכר מחצית ראשונה כל כך חלשה של ירושלים. איזה אחוזים? 6 מ-28, 21%. היא חלשה בשני צידי המגרש. דון דסמית מגלגל את הכדור הזה טוב. יזורי ל3, בום! איזה יד. הנה יזורי, כמעט עושה את זה בעצמו, הנה עושה את זה, שים לב, שים לב, שים לב! מי אמר 50 ולא קיבל? כל הקהל ברומם על הרגליים למרות הנקודות האלה של ברייסי רייט. סוף סוף בירושלים נזכרו ללכת לטבעת. גם הם מאמינים שהם יוכלו לחזור מהיתרון הזה, אבל ממש בעלייה למגרש הזה, אותם אלברים דופריה, משהו צריך להיות הקפטן שלוקח את האחריות. הלך הכדור, רודריק רץ קדימה מול דנקן, רודריק מגלגל את הכדור הזה עם הלוח. יופי של מבצע של רודריק. קודם כל רנדל, דיברנו עליו בתור שחקן המפתח. הנה, 12 נקודות, וככה עושים דם. קיצ'ן, יורה, סוף סוף נכנסת שלשה להפועל ירושלים. איזו השקעה בהגנה, גם ב-31 הפרש. 34 הפרש. זה פשוט התעללות, פשוט התעללות. אבל יותר חם בכיס. רנדל! איזה משחק לבריין רנדל. משתאה משהו, מוציא החוצה לרייט ל3, זה נכנס. 3 שלשות כבר ברבע הזה. אין כלום. יש בצד השני הני, שמחזיר לרודריק. איזה יופי. ופה הצגה, בוא נראה פה איזה שורטיים קטן של דרווין קיצ'ן. בין 82-70. איזה כדור. אתה שואל אותי. איזה כדור. יכלו גם לנצח את המשחק במרחה ביום שישי. עוד שלושה לאריאל, מאותה בלטה וגם היא נכנסת. כן, יבזורי אומר, בוא, תוכיח שאתה יודע לזרוק. מטר 85 בין 21. מחלקת הנוער של מכבי חיפה. יש לו גם נקודות. ב-2006 ו-2007, הפועל ירושלים ומכבי תל אביב הגיעו בשנתיים רצופות לגמר הפלייאוף. חיפה ומכבי תל אביב עושות את זה בעונת 2013-2014. דני פרנקו מרשה לעצמו לשחרר חיוך, לחיצות ידיים בין המאמנים. אבל הישג ענק לדני פרנקו ולמועדון הזה שנקרא מכבי חיפה, עם 3-1 בסדרת חצי הגמר על הפועל ירושלים. 90-68 בסדרת חצי הגמר. חיפה הייתה טובה יותר, עמוקה יותר, איכותית יותר וראויה להגיע לגמר.